אתם יודעים, לפעמים אתם לא מעבירים את הלידים דרך צינורות הנכונים, ואז הם לא יוצאים איכותיים. איזה אפשרויות יש לכם ומה ההבדלים ביניהם? אז מבחינת צינורות הלידים, זה עובד בכל רשת חברתית, פייסבוק, אינסטגרם, טיק טוק, לא משנה מה, יש כמה אפשרויות להכניס כסף שבסופו של דבר מגיע מהלידים ומהמחירות וכו'. לפעמים אתם רק רוצים ליצור את ההתעניינות הראשונית ולא להבשיל אותו עד הסוף, כדי להמשיך את השיחה בטלפון, כל מקרה לגופו. אבל חשוב שנבין שאם זה דף נחיתה והוא איכותי, או אם זה אתר שהאתר מושקע והם לא הולכים בו לאיבוד והכל מאוד מאוד ברור ומתוכנן שמה, לרוב זה עם מידע עם יותר עומק, זה מדבר יותר על איכות, לרוב הליד גם יהיה יותר יקר. וכל מה שקשור לליד ג'נריישן, שזה הפופ-אפים שקופצים ישר ומושכים את הפרטים שלנו אוטומטית, שם זה יהיה פחות איכותי בדרך כלל, מאוד תלוי עם המוצר פשוט, עם השירות מורכב וכו', אבל משם אנחנו יודעים שיש לנו עוד שיחה ארוכה יחסית שצריך להפשיל אותם, לפעמים לא זוכרים על מה הם לחצו וכו' וכו'. הוואטסאפ הוא דרך תקשורת נהדרת, כי כולנו רגילים היום להיות בוואטסאפ ולתקשר, וזה הרגשה ממש בלתי אמצעית, מה שנקרא ישירות מול העסק. אז זה טוב גם לחמם אם המוצר הוא פשוט או זול גם כדי למכור לפעמים, וכל מה שקשור למסנג'רים זה יותר להתחיל הודעות. שוב, לרוב מאוד תלוי במוצר או בעסק שלכם, אבל מהמסנג'רים אנחנו בדרך כלל נרצה עוד איזשהם פעולות שימשיכו להתכתבות, ללקבל פרטים, כל מיני דברים כאל. מה שחשוב שתזכרו שזה מאוד מאוד תלוי מהמוצר שלכם ומה השירות, ואיך להתאים ולהשתמש לפעמים בכמה מהצינורות כדי לנצל אותו. אז אם אתם מרגישים שאין לכם מספיק לידים, או הלידים לא מספיק חמים, או שהם לא תמיד בשלים או מבינים על מה אתם מדברים, אחת הסיבות יכולה להיות נעוצה באיזה צינור אתם מכניסים אותם לתוך המשפך השיווקי שלכם. אני מזמין אתכם לפגישת ייעוץ איתי, שבשעה אחת אני מעיף לכם את המוח, בונים בדיוק את האסטרטגיה השיווקית שלכם, מבינים בדיוק איך לדייק את המסרים ואת כל המשפך השיווקי בצורה קלה ופשוטה.